שלום לכולם, וכאן דניאל, ואני בעצם נמצא במוד Attic of the Beating במיינקראפט. כן, בטח אתם מזהים את השם שלי בערוץ, שזה בעצם רקס, כזה דבר כזה למטה, וואו, דבר כזה למטה, ו-XD. אז זה בגלל שזה היה צריך להיות ערוץ כזה של מיקמק או משהו, לא יודע איך להסביר את זה, ערוץ של מיקמק כזה, אפשר להגיד. אגב, אני חשבתי, כאילו, מה כבר אפשר לעשות במיקמק? כאילו, רק לעשות גרסאות של שירים ומלא דברים, אבל לא כמו להגיד לשחק ולבנות או דברים כאלו. אז נראה לי שנשלב עוד משחקים חוץ ממיקמק, אבל בעיקר זה יהיה ערוץ של משחקים. זה מה שיהיה בעיקר פה. כן, בואו נתחיל לקחת עצים. כבר אני אומר, אני לא כל כך מבין משהו במוד הזה, כאילו אני מבין, יש מלא דברים שאני מבין במוד הזה, אבל לא את הכל. אז אם אני עושה טעות או משהו, אל תתחילו, אתם יודעים, לא עשית את זה נכון, לא מבין שום דבר במוד הזה, כי אני באמת לא מבין כמעט, אני לא מבין הרבה דברים במוד הזה. נגיד אני מבין שאם אני רוצה את התרנגולת הזאת, אני להפוך את התרנגולת הזאת ובא לי את התרנגולת הזאת. אז אם אני ארוג אותו נגיד עכשיו, בוא נרוג אותו. איפה? אוקיי. תמותי. לגים. אוקיי, וואו, לג. טוב. צ'פנית. תמותי. איפה את? תמותי. אוקיי. הרבה אחרי התרנגולת. אוקיי, הנה, תנמוים, אני כזה הופך להיות כזה תרנגולת כזה. עכשיו עם תרנגולת, ואני אחזור לכם כשאני אפטר מהלאגים האלו. חזרתי לכם בלי לאגים. עכשיו אתם בטח חושבים למה? בגלל שאני תרנגולת. אני כאילו תרנגולת. נגיד, אתם אומרים, נכון שאני לא יכולה לעוף כי זה מוזר. אתם מציעים כזה, זה מוזר שאני לא יכולה לעוף כזה. אבל נגיד, אם אני נופל ממקום גבוה, אז אני נשאר כאילו נורמלי. כאילו, זה עושה... וואו! לא, אל תעשה לי את זה, זה לפי מה שהבנתי, זה... לא. מה, למה אני מת? אוקיי, וואו, אוקיי, היה לי מזל. עכשיו תראו את המקום המקסימום הזה שבטוח אני הולך להיות פה בית. דן, אוקיי, מקווה שזה לא מהבעלים. כן, מה זה? פרה? דג? מה זה? אוקיי. אז יש לי פה כמה עצים. מה זה? אני מקווה חברותית, כן? You don't know. אני לא מעניין על זה. טוב, בואו נכין לנו ממש מתחילים לקרף רגיל די. זה קרפטינג טייבל כזה. אתם רואים כל... נגיד... וואו, אני חייב לעשות פה בית במקום הזה. אוקיי. אז נגיד, אם בסוף עשיתי מהדבר הזה שלא נראה שזה awkward, אז... נגיד, אני לוקח את העץ הזה, אני אעשה קרפטינג טייבל, והוא יוצא בדיוק מהצבע הזה. זה מה זה מגניב, משהו אחד מהמוד הזה. בואו נעשה לנו פיקקס, נאסוף כמה עצים, ואז אני אחזור לעצים. אני אחזור לכם כשאני בעצם עצים, אבנים, אחרי שאני אעשה אבנים פה. אני רוצה לעשות כל הקטעים המשעממים האלו שההתחלה משעממת.
אני כבר אהיה איתכם איפשהו שאני כבר אתחיל לעשות את הבית, כי לדעתי זה משעמם קצת לצפות באיך שאני עושה סובבנים, ואז אני אוסף עצים, ואז אין לי כל כך מה לדבר בזמן שאני עושה את כל הדברים האלו, וגם יש קצת לאגים, ואני גם יכול לדבר בעניין של הלאגים קצת, אז אני מקווה שתבין אותי, ואני כבר חוזר לכם זה יהיה שנייה, לי זה לא יודע כמה דקה, אז גם שנייה, טוב ביי, כאילו אני באמת אחזור לכם את הבנו. אז כן, חזרתי עם הבית הלא גמור שלי, אני כבר התחיל להיות בו, וואו דני, איך אתה זה בגלל שאני דבר כזה קטן ומכוער, אבל בגלל אני מסוגל לעוף, וכן, אני יכול להפוך אותי בחזרה, אני יכול להיות צ'יקן, אני יכול להיות בית, אני יכול לעוף. נראה שגם פה אני יכול לשאול, לא פה, טעות שלי, סליחה. פה, לא, פה. שתנו את זה? אוקיי. הנה פה. ואני לא רוצה להפוך, ופה עכשיו אני נפך. תדעת, או משהו תקראו לזה. למה אני יכול? אוקיי, כל מה שנשאר לי פה לעשות, בסוף פה עצים כאן, פה 5 עצים. וזהו, בפנים לעשות, ועוד כמה מקומות כאלו, טובות כאלו. כן, ובואו תראו מה יש לי באינבנטורי. יש לי 14 דיימונד. אני שרציתי להגיד לכם שאם הולכים, פשוט ככה, אם הולכים למערה, אז רגעו, יש לי טלפון, אני כבר חוזר אליכם. אוקיי, שיחה נגמרה. וואו, אוקיי, אז איפה היינו? אז בעצם היינו צריכים עצים, 1, 2, 3, 4, 5, אוקיי, וגם פה. אז כן, שכחתי להגיד לכם שפשוט זה לא טוב שאני אז פשוט במערה הייתה לי הפרעה, שנייה ישוע אתכם מלא הפרעות. אז 1, 2, 3, כן, אז בקיצור קווים האלה לא נראה שאתם גם רואים אותם, לא יודע. אז בקיצור כן, איפה היינו? אז בקיצור, כן, אפשר למצוא פשוט דיימונדים, רדסטון. עכשיו, כבר נכנסת למערה, יש לך מלא דברים. אז הייתי במערה ומצאתי איירון. לא תמיד מוצאים במערות כאלו איירון, כמו נקרא פה לי. לא יודע למה, אבל כן, וגם צריך לעשות לי פה צ'סט, יש לי פה מלא דברים. טוב, אבל יש מלא דברים שאני גם רוצה לקחת אחרים, ואני פשוט לא יכול, זה לא טוב. אז בואו נעשה בפנים, וגם עוד מעט נצטרך לגמור את הפרק הזה, כי אם אני אעשה יותר מדי זמן, אז זה לא טוב. אוקיי, נראה לי שהבנתם בעיקר על וואו, לאגים, בעיקר על מה המוד הזה אומר, ובפרק הבא נראה לי שכבר הבית יהיה בנוי, ואם שמתם לב, לא יודע, למה לא רואים את זה. שנייה, בוא נעשה ככה, בוא נחכה עד ש-FPS נעשה ככה, אתם יודעים מה? וידאו מורה. זה יכול להיות יותר טוב, כן? נעשה M. זה מוזר שלא רואים את זה שלי, טוב, לא נורא, אני צריך פה זה של הבית, אז אני, וואו, נתחיל לעשות פה עצים ואגמור את הבית, בפרק הבא כבר תראו את הבית נראה לי, אז כן, תעשו סאבסקרייב, שזה סאבסקרייב, תעשו לי לייק, תעשו לי סאב, תכתבו תגובות, אם לא עשיתם משהו נכון, אז שנייה. אם לא עשיתם משהו נכון, אתם יכולים להגיד לי, אבל תגידו לי, לא ככה לצעוק עליי ולקלל אותי שאני לא עושה פה שום דבר נכון, כי לא אתם צודקים. אז כן, לא מבין ככה בדברים במוד הזה, ואני צריך ללמוד עד הפרק הבא דברים פה. אז כן, אז תעשו סאב, לייק וקומנט, אם אתם אהבתם, אז טוב.